ילדים חמודים. אהלן לך, אהלן לך, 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 אהלן, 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 אהלן. שלום לכם, שלום לכם, שלום לכם, שלום. טוב, אז שלום לכם ילדים, ואנחנו צוות מנחוס, וגילינו שכל אחד אומר שלום בצורה אחרת לגמרי. או במילים אחרות. אז איך אתם אומרים שלום? מכירים את האנשים האלה שאומרים שלום בלי מילים? מגירים את החברים האלה שמדברים בשאלות. אורן! תמיד! מה העניינים? מה קורה? מה איתך? מה נשמע? מה שלומך? מה הולך? לאן אתה הולך? לשם אתה? אני אלך לשם. זה כבר. נפתח. מכירים את אלה שלוקח להם זמן לזהות אחד את השני? מאיפה אני מכיר אותך? אתה גם נורא מוכר לי. וואי, איזה... זה עולה לי שנייה. מאיפה נו? עם השיער? השרשרת, החוצה כולה. יופי, אני אגיד לך רגע, רגע, יוסי! לא, אני תמיר. מכירים את אלה שמתעקשים להמשיך לדבר גם אחרי שהם כבר אמרו שלום? טוב, אז אשכח מאחר בשעה 3. אני לא אשכח, אבל בשעה 2 נחצו אולי תקדים. אני אקדים, אני אבוא לפני. אז אתה יודע מה? בוא נמשיך את זה פה אולי כבר. אולי, אבל אם אתה תרצה, אז אני אבוא. לא, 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 אני מדבר איתך פה. אין בעיה, אח שלי, אין בעיה. מכירים את החברים האלה שמדברים בצ'פחות? מה קורה, אח שלי? הכל טוב? בסדר גמור, מה איתך? אני טוב, מה הולך איתך? אני בסדר גמור, מה, אתה נשאר פה אחי? מכירים את המעיקים האלה שלא משחררים? מה קורה? כמה זמן לא התראינו? מלא זמן, אני פשוט נורא ממהר. כן, לאן אתה הולך? אני צריך ללכת עכשיו. בוא נראה שלום המשפחה. הכל מצוין. הילדים. הכל טוב. התגעגעתי אליך. תחזור את היד, יאללה. מכירים בכל בית ספר את הבנות האלה שאומרות שלום אחת לשנייה, כאילו זו פעם ראשונה שהם נפגשו? מאמי! מכירים את החברים האלה עם הסיסמה המוגזמת? מה קורה? מה קורה איתך? וואו, וואו, וואו. מה אתה עושה פה, תגיד לי? אני הולך אחר כך לחבר שלי, ואתה? אני נראה לי אשאר פה. מכירים את החברים האלה שרק דרך הפלאפון מדברים? מה זה הדבר הזה? מה קורה, אחי? בסדר, מה איתך? מה, איפה אתה? אני פה לידך, ואתה? מה, שלחתי לך הודעה, אתה עדה? מה שלחת? שלחתי היי, מה קורה? אה, גם את שלחתי לך היי, איזה גבר. מכירים בחגים את הדודות המעיקות האלה עם הנשיקות? כפרה לי, כרדי ירדתי! אני לא. בואו, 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 ומכירים לסיום את האנשים האלה שאומרים שלא... די, דודה! די, נו! דודה!